אנוכי השם אלוקיך. קודם, מבחינה הלכתית, יש קושיית הראשונים. השם מצווה. למצווה להאמין שיש אלוהים. אבל אם אין אלוהים, אז מי המצווה? ואם יש אלוהים, אז לא צריך מצווה. איך יכול להיות? זו שאלה הלכתית. יש שאלה אמונית. מי השם? מי הוא? כמובן, אי אפשר לענות לשאלה הזאת. עד תום, החקר אלוקה תמצא. לית מחשבה, תפיסה בערך כלל. אבל אם לא יודעים כלום, אז איך נגיע? צריך פחד, פחד עצום בפני השאלה הזאת. אבל גם פחד אי אפשר להגזים. אחרת לא נגיע לכלום. יש שאלה שלישית, מוסרית, של עבודת השם. ואיך אדם מגיע לאמונה בשם? איך עושים את זה? שלוש שאלות מאוד כבדות. מאמר דעת אלוקים של הרב קוק. המאמר הכי ארוך, הכי עמוק שהוא כתב. ויש קשר בין כל השאלות. השאלה הראשונה, מי השם? מי השם אשר ישמע בקולו? אמנם זה פרעה שאמר את זה, אבל גם אנחנו אומרים. זה תלוי באיזה ניגון. השאלה הראשית היא, ריבונו של עולם, הוא חיצוני לעולם או פנימי לעולם? אם אתה אומר שהוא חיצוני לעולם, אז הוא בחוץ, אז הוא לא נמצא פה, אז אנחנו לבד, אז אנחנו אבודים. אז הוא גם מוגבל, כי אתה אומר, הוא לא פה. איך אתה יכול לומר לקדוש ברוך הוא, לא? איך אתה יכול לסגור לו דלתות? ספר הרוקח, הקדוש ברוך הוא לא יברא עולם שהוא לא יכול להיכנס. אז אתה אומר, אז הוא פנימי. אז הוא מפנימי בעולם. אז הוא בעולם. אז הוא העולם. אז, או במסנוסוח אחר, הוא הטבע. האל, כלומר הטבע. בלטינית, דאוס סיבה נטורה. האל, כלומר הטבע. אז זו צורה מנומסת לומר שאין אל. רק לא רוצים לזעזע אנשים. אז אומרים להם, האל הוא הטבע. ודאי שהטבע קיים, אני יודע מה זה טבע. לומדים פיזיקה, ביולוגיה, כימיה, אסטרונומיה, זה טבע. אם האל הוא הטבע, אז זה אין אל. זה השיטה של מלך הכפירה המודרנית, הפילוסוף שפינוזה. הוא אומר יש אל, אבל הוא הטבע. אז אין אל. הטבע, הטבע פועל יפה מאוד, הטבע.
אז מה הסתבכת? אם הוא מחוץ לעולם, א', אין לנו קשר איתו, ב', הגבלת אותו. אם הוא בתוך העולם, אז יש לנו קשר איתו, ברוך השם, אבל בעצם הוא לא קיים. תשובה. בלועזית זה נקרא טרנסנדנטי, אימננטי. טרנסנדנטי מעבר להוויה. אימננטי בתוך ההוויה. כמובן השאלה הזאת התבררה על ידי חכמים, תנאים, אמוראים, ראשונים. אבל הניסוח הישיר זה בשער הייחוד והאמונה של בעל התניא, ובצורה יותר ברורה בספר נפש החיים של רבי חיים מוולוז'ין שער ג'. זו שפה יותר ברורה, הם אומרים אותו דבר. הוא טרנסנדנטי, מחוץ לעולם, והוא אימננטי בתוך העולם. או בלשון ספר הזוהר, סובב כל עלמין וממלא כל עלמין. סובב מסביב לעולמות, לפני העולמות ואחרי העולמות, ולא בתוך העולמות. והוא ממלא כל עלמין בתוך העולמות. בתוך העולם, אבל יש עוד עולמות. ממלא כל עלמין. ברוך אתה, השם אלוקינו, מלך העולם. ברוך. זה בתוך העולמים. מביא ברכה בעולמים. ברוך כבוד השם במקומו. קדוש, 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 נבדל מעול העולמים. קדושים תהיו, פרושים תהיו. האדם הפרוש הוא משוחרר מן הגוף. הוא קדוש. הקדוש ברוך הוא משוחרר מן העולם. יש מלאכים אומרים ברוך, יש מלאכים אומרים קדוש. ברוך אתה, השם, אלוקינו, מלך העולם, אשר קידשנו. גוף ראשון, גוף שני, גוף שלישי. אתה קידשנו, גוף שלישי. זה לא עברית. זה עברית אלוקית. אתה קרוב, ממלא העולמים, אתה. גוף שלישי רחוק, מעל העולמים. אתה הוא, עד שלא נברא עולם, מחוץ לעולמים. ואתה הוא מי שנברא עולם. אדון עולם. אשר מלאך, בטרם כל יציר נברא, לפני העולמים, לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. הוא עשה את הכל, הוא נקרא מלך. ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך מוכר. הכופר שפינוזה, אלוהים הוא הכל. פן תאיזם, פן ביוונית הכל, תאיזם האל. האל הוא הכל, הכל הוא האל. לא נכון. אדון עולם אשר מהלך בטרם כל, ואחרי ככלות הכל, לעת
נעשה בחפצו, כל. לעבודו ימלוך נורא. והוא היה. והוא עובד. והוא יהיה בתפארה. הוא בעבר, הוא בהווה, הוא בעתיד. הוא לא רק בהווה. הוא לפני הווה ואחרי זה. הוא היה בהווה, הוא אחד. ואין שני. אין לו חבר. הוא אחד ואין שני להכביר לו. אין אחד ואין שני להכבירו. להמשילו, להכבירה. אין לו. ואין מה שם להכבירה. בדי ראשית, אין לו התחלה, בלי תחליט, ולא העוז והמשרה. הוא מעל העולמים, שולט על העולמים. חלק שני, והוא אלי, שלי פרטי, וחי הוא חי, גולי, וצוחב לי, ביצרה, הוא ניסי. ומנוס לי, מנת כוסי, ויומכה, וידו, אפקיד רוחי, ויתישן, וימרה, ועם רוחי, גבייתי, השם לי ולא ירה. עולם אחר לגמרי. מי כתב אדון עולם? אנחנו לא יודעים. אחד הראשונים. כנראה מחכמי אשכנז. והוא אלי, וחי גולי, וצוחב לי, ויצרה, והוא ניסי, ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא, וידו אפקיד רוחי, והייתי שם ועירה, ועם רוחי, גבייתי, השם לי ולא ירה. אז זה מתחלף חריף, מעל העולמים, ממלא כל העולמים. אמרו משל, הקדמונים, כדי להבין איך הוא מעל העולמים ובתוך העולמים. הוא נשמת העולמים. הוא מזרים נשמת העולמים. נשמת הדוקולה. הוא ממשיך נשמה. בעולמים. בנפש החיים. ג' נשמת דוקול נשמתים וחיי דוקול החיים. הוא חיי החיים. הוא נשמת הנשמות. שורש החיים. זה משל. מסכת ברכות דף י'. חמישה דברים נאמרו בנשמה, חמישה דברים נאמרו בקדוש ברוך הוא. מה הנשמה רואה ואינו נראית, הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראית. מה הנשמה מלמעלה כל הגוף, אף הקדוש ברוך הוא ממלא כל הגוף. מה? עיין בספר, שכחתי שמו, נסיכי אדם. דוד השער בחמישה עולמות. אם כן, אפשר גם פתרונות ביניים. ובחוץ, אבל לפעמים הוא מתערב. לפעמים. לפעמים לא, לפעמים כן. אתה רעב, ממציא לך נשמה טובה, זה לך אוכל. מה? אתה מוצא זהב. נס. לפעמים הוא מתערב. מתערב בצורות שונות. דוד אומר, אומרים לו, המרגל שלו, דע לך, אחיתופל בין הקושרים,
זה קטסטרופה. אם אחיתופל בין הקושרים, הוא אבוד. אנא, השם, סכל עשת אחיתופל. מגיע חושי ערכי. והוא מסכל עצת אחיתופל. בדיוק. באותו רגע שדוד התפלל, הגיע חושי ערכי. השם סיכל עצת אחיתופל דרך חושי ערכי. אפשר לומר, הקדוש ברוך הוא חיצוני, לפעמים הוא מתערב, לפעמים לא. אבל זה לא מה שאנחנו אומרים. מה זה לפעמים לא? כל רגע ורגע הוא מתערב. רבי חיים וולוז'ין, על מי הוא בונה? מה שהוא אומר. אבל שם, בעל התניא בונה על רבי סעדיה גאון. רבי חיים וולוז'ין, על הרמב״ם. משנה תורה. א', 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 א'. הקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים. ממציא, ממציא, ממציא. וכל הנמצאים אינם נמצאים אלא מהמיטת עם הצהוב, אם יעלה על הדעת שהוא אינו ממציא את כל הנמצאים, כל הנמצאים לא יכולים למצא. זה לא נגר, עשה שולחן, הלך? יש. אלא הוא ממציא וממציא וממציא. מחדש, בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית. Continuated creation. בריאה מתמדת. בספר התניא שער ייחוד ואמונה הוא נקרא יוד קו ופקי, שזה לשון עתיד, יהווה. מה הוא יהווה? לא, יש בעברית עתיד במובן של פעולה מתמדת. ומשה ייקח את האוהל, כל יום ייקח ייקח, לוקח, לוקח. וכן יעשה איוב. Frequentative form. צורה דקדוקית של פעולה מתמדת חוזרת. יהווה, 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 מהווה כל שנייה. ואם יעלה על הדעת שהוא לא מהווה, הכל חוזר לתוהו ובוהו. משל ישן, משל חדש. משל ישן, אדם חולם. ובחלום יש כל מיני דברים. מתעורר, הכל נגוז ונעלם ונמחק. כי הכל קיים במחשבה שלו. העולם זה כמו זה ביחס לקדוש ברוך הוא. אם שנייה אחת, על מיליארדית שנייה, הקדוש ברוך הוא יפסיק לחשוב העולם, כל העולם חוזר לטוב עבור. זה משל ישן. משל מודרני, מקרינה. על הקיר, כל מיני צורות וזה וזה. קליק! הכל נמחק בין רגע. הכל חי מכוח המקרינה. אז ריבונו של עולם, הוא מחיה את כל העולמים. כולל האדם, כולל האדם ברגע שהוא חוטא. אומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא, אם הוא חוטא, סגור את הברז. הוא יכול לסגור. המלך ירבעם הושיט את ידו על המזבח, ותיבש ידו. אמרנו. יאספון, אסף. השם אסף את החיות. הוא לא צריך לאסוף. הפסיק לזרים חיות. הפסיק לזרים חשמל. אומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא, אתה מלך עלוב, אתה מלך נעלב. אומר הקדוש ברוך הוא, נכון. ספר תומר דבורה של הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, פרק א',
הוא אומר, זה לא יאמן. איך הקדוש ברוך הוא? הוא מלך נעלב. נותן כוח לאדם לחתו נגדו. ובסוף הפרק, וכן צריך האדם להתנהג. אם אתה עושה טובה לבן אדם, והוא משתמש בטובה הזאת נגדך, תמשיך לעשות לו טובה. כמובן, זה לא ספר מוסר בשבילנו. זה ספר מוסר לאלה לאלה. יש שלומדים אותו בסרט ימי תשובה. בזה דנו בשאלה הראשונה. מחוץ לעולמים, בתוך העולמים, גם מחוץ לעולמים, גם בתוך העולמים. לא מחוץ לעולמים ואין לו קשר עם העולמים. זה אריסטו. גם לא מחוץ לעולמים ומדי פעם מתערב. זה יהודי פשוט. אלא מחיה את כל העולמים. לא שהוא בעולמים. אלא הוא מחיה את העולמים. נשמת העולמים זורמת ממנו. לא שהוא בעולמים. אבל כתוב ממלא כל העולמים. לא הוא ידברך. ויפח באפיו נשמת חיים. מן דנפח מתוכי נפח. ככה כתוב בספר התניא בשם הזוהר. זה לא נמצא בזוהר. כנראה הייתה לו הוצאה אחרת של ספר הזוהר. נפח מתוכו, באדם. בעולמים הוא גם נפח, לא מתוכו. יש הבדל אם אני עושה. האדם זה מרוקן את הריאות. הרופא אומר, תרוקן את הריאות, אני צריך לצלם אותך או משהו. האדם רק עושה, מרוקן את הפה. הסברנו קצת על ריבונו של עולם. ולכן, גם כשאתה בריא, גם כשאתה חולה, גם כשאתה צדיק, גם כשאתה חוטא, ריבונו של עולם מחיה. אפילו בהסתורי, שבסויך הסתורי, לא זוכר, שם, מה? ודאי שם אני נמצא. נכון. קושיה. אם ריבונו של עולם הוא בלתי מוגבל, הוא אינסופי, איך האינסופי מתגלה בסופי? הרי אינסופי לא יכול להתגלות בסופי. אם האינסופי מתגלה בסופי, אז הגבלת את האינסופי. אומר רבי מאיר בן גבאי בספר עבודת הקודש, להפך. אם אתה אומר שהבלתי מוגבל לא יכול להתגלות במוגבל, הגבלת את הבלתי מוגבל, כי אתה מגביל אותו שהוא לא יכול להתגלות במוגבל. ריבונו של עולם הוא אינסופי, אבל הוא מתגלה בסופי. הוא מזרים נשמה בסופי. מכאן, לשאלה של אמונה בשם. אם ריבונו של עולם הוא מחוץ לעולם, איך אני יכול להכיר דבר שמחוץ לעולם? אני יכול. אני מכיר דברים. על כוכבים, דרך טלסקופ. אני יכול.
בעזרת השכל. דרך השכל אני אוכיח. אני אוכיח שיש כוכב. אסטרונום אחד, לברייה, הוכיח שיש כוכב. איך הוכיח? בדק תנועות הכוכבים ואמר, צריך להיות איזה כוכב, נוסף, עשה חשבונות מתמטיים מסובכים, אמר, שם יש כוכב. מיקרוסקופ וטלסקופ, יש. הוכיח בצורה מתמטית. אפשר. צריך להוכיח בצורה שכלית, יש אלוהים. מתי דיברנו על זה? אברהם אבינו. ההוכחה הסיבתית, ההוכחה התכליתית הנקראת טליאולוגית, ההוכחה המוסרית, ההוכחה ה... מה? איך? קוסמולוגית. זה ההוכחה הסיבתית. ועוד הוכחות. אמרנו, כל ההוכחות לא רק משכנות את המשוכנע. ואז זה לא טוב, זה מזוכ... זה מעולה. צריך לשכנע משוכנעים. זה מחזק, זה מברר. כי אני צריך להוכיח. אם אין אלוהים, המוסר נופל. מי מחליט מה טוב ומה רע? מי מחליט מה טוב ומה רע? אולי כל אחד. די, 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 שטויות. ודאי שיש טוב ורע מוחלט. אז יש אלוהים. זו ההוכחה המוסרית של הפילוסוף קאנט. יש לו כמה הוכחות. יש ההוכחה האונתולוגית. יש לך... נכון, יש לך רעיון שיש אלוהים? האם יכול להיות רעיון של דבר, אז יש לו סיבה, נכון. אם יש לך רעיון של אלוהים, אז יש אלוהים. בואו, ננסה יותר טוב. יש לי רעיון של אלוהים שהוא שלם בכל השלמויות. אם אני צריך, אז הוא חכם או לא חכם? חכם. גיבור או לא גיבור? כל דבר אני בוחר. מה יותר טוב, להיות או לא להיות? להיות. אם כן יש, אמר הפילוסוף קאנט, תחשוב על מטבע של 100 טלר, שיש לו כל השמויות. הוא מבריק או לא מבריק? מבריק. נקי או לא נקי? נקי. שלם או לא שלם? שלם. מה יותר שלמות למאה טלר בכיס? שיהיו או לא יהיו? שיהיו. אין. כעסו עליו הנוצרים. הרסת את הכל. לא הרסתי כלום. ההוכחה הזאת היא לא הוכחה. אז יש הוכחות. עיין בספר שלי יוצר אור. כל ההוכחות וסתירותיהן. וגם בספר שלי, המאמין והפילוסוף, יש שם ההוכחות. אבל כל זה בנוי על כך שריבונו של עולם הוא בחוץ. אז אני צריך איזה דרך להוכיח שהוא קיים, אבל מישהו בחוץ. אבל אם אני אומר, שריבונו של עולם הוא בפנים. אגב, כל ההוכחות, ספר הכוזרי אומר, יש שתי בעיות. בעיה א', זה לא 100%, אבל הוכחתי. אולי יבוא מישהו יסתור את ההוכחה. שיבוא. אתה בטוח שלא יבוא? לא. ב', זה יבש. כי זה חיצוני.
שלום, אתה יודע שכדור הארץ מסתובב מסביב לשמש? איך אומרים? לא. כן, הוכיחו לפני 500 שנה. לא. כן, כן, הוכיחו. אני תמה עליך. אדם משכיל ואתה לא יודע. טוב, טוב שאמרת לי. אם אתה יודע עוד דברים כאלה, תגיד לי, אני שוחר ידע. אגב, אתה יודע אולי איפה יש פיתה פלאפל, אני רעב. כלומר, מה זה משנה מסתובב סביב למי? אני רעב. זה אותו רעב. שיחה ב'. אתה יודע שיש אלוהים? לא. נו, באמת, הוכיחו לי כמו 2,000 שנה שיש. באמת. מה, דעת האדם משכיל או הדעת שהוכיחו? אם אתה יודע עוד דברים כאלה, תגיד, אני שוחר דעת. אולי אתה יודע איפה יש פיתה פלאפל? כלומר, זה לא נוגע לו, הוא בחוץ. זה יבש, אומר ספר הכוזרי. וגם כל הוכחה, אולי מישהו יום אחד יסתור את ההוכחה. איך אתה יודע שלא יסתור? איך אתה יודע? אבל זה לא אמונה. ההגדרה של אמונה זה דבר שאי אפשר לסתור. זה ידיעה שלא ניתנת להיסתר. סידור עולת ריאה. עמוד שכחתי. אני מאמין באמונה שלמה. גדר האמונה בכללה הוא שאמיתת העניין הנודע קבועה בקרבו לא מצד הידיעה לבדה, כי היא מצד מנוחת הנפש הגמורה, כשהוא מקבל אותה בקבלה שלמה מבלי שיסתער בו מאומה נגד זה. משפט קצת ארוך, אבל הבנו. זה לא רק שאני יודע, זה יושב לי עמוק עמוק בתוך הנפש, בלי שיש נגד זה שום דבר. כמובן, זה לא המצאה של הרב קוק, זה כבר כתוב בספר העיקרים רן. זה מקורות הרב ציודה בסוף. השכל הנטוע באדם מחייב זה, ואי אפשר לחלוק עליו בשום פנים. מורה נבוכים. א' נון, האמנה אינה העניין הנאמר בפה, אבל העניין המצויר בנפש. שיאמינו בו שהוא כמו כן שצויר. כלומר, זה דבר מוחלט, שלא יכול להיות אחרת. אתה מאמין שיש פה סטנדר? מה שייך להאמין? הנה יש. תוכיח שיש פה סטנדר. לך. אמונה זה דבר מוחלט. בגלל שריבונו שלם, הוא ממלא את כל העולמים. והוא ממלא את הנשמה. הוא נשמתה דכל נשמתין. ולכן, ברור. שיש קישור לריבונו של עולם. אצל מי? אצל כל אדם. כי כל אדם יש לו נשמה אלוקית. אולי אפילו כל בעל חיים. גם בו יש חיות אלוקית. כל מלאך, ודאי. גם כל עשב. כל אבן.
אבל העשב והאבן והבהמה, הם לא יודעים לדבר. הם לא יודעים לבטא. לו היו יודעים לבטא, מה היו אומרים? מה היו אומרים? אנחנו יודעים. זה פרק שירה. העכבר אומר ככה, הפיל אומר ככה, האבן ככה, הכוכב ככה. עיין, פירוש שלי על ספר תהילים, נספח. פרק שירה, פירוש. זה מה שהיו אומרים, אם ידעו לדבר. הם לא יודעים לדבר, אני אדבר בשבילם. אדון עכבר, אני יכול לדבר בשבילך? כן, בבקשה. נדבר בשבילך. כל עשב ועשב יש לו שיר משלו, והרואה שומע את שירת העשבים, נכון? משהו כזה. נכון, ודאי. כל עשב יש בו חיות אלוקית, רק הוא לא יודע לדבר. אם היה יודע לדבר, זה מה שהיה אומר. מילים פשוטות, האמונה היא טבעית. אז אם האמונה היא טבעית, מה יש אנשים שלא מאמינים? הם לא טבעיים. לנשום זה טבעי. אתה אפילו לא צריך, זה אוטומטי, אתה לא צריך לעשות. טבעי. הלב פועל טבעי. אתה לא צריך לומר ללב, נו, קדימה. למה? הקדוש ברוך הוא לא סומך על הבן אדם. יש לי משבר. עכשיו אדם יש לו משבר כל יום כמה פעמים. מפסיק את הלב, מת. לא, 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 לא. אם את לא מתחתנת איתי, אני מפסיק את הלב. טוב, טוב, מתחתן. הקדוש ברוך הוא לא סומך עלינו. הלב לא שואל שאלות. טוק, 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 טוק. טבעי. האמונה זה טבעי. אבל יש אדם הוא לא טבעי. הוא חולה. הוא חולה לב, הוא חולה ריאות. אז יש אדם, הוא חולה, אין לו אמונה, הוא חולה. איך הוא נעשה חולה? לא יודע. אפשר להחליא כל אדם. אפשר לעשות לו שטיפות מוח, עד שבסוף הוא חולה. והוא מאמין בשטויות. מאמין בשטויות. העולם מלא. שטויות שאדם מאמין. זה לא יאמן. זה לא יאמן. מה הוא מאמין? שטויות. אמונות תפלות וסגולות וטריקים ופטנטים וזה נפס. הבוקר באו פה שני רבנים ממונסה, ניו יורק. אמרו לי, אתה לא יודע, אין עם מי לדבר. אנשים מאמינים רק בסגולות וטריקים ופטנטים. לא מאמינים שצריך לקיים מצוות. בשביל לא לקיים מצוות. טריק. שאלה האחרונה, אחד אמר לי, בשובבים, אני רוצה לקבל עליי משהו. טוב. אני מתלבט. מה? האם צום או תענית דיבור? אמרתי לו, תקבל על עצמך לעשות תשובה על עבירה אחת שאתה עושה. לפני שאתה מוסיף דברים שלא חייבים, אולי תקיים מה שחייבים. זה לא אני המצאתי. זה ספר של בן אבני נזר, איך קוראים לו? מה? שם ישמואל. ושם רבי מנחם מקוצק.
תעשה טובה. אל תמציא כל מיני דברים בשובבים. תקיים מה שחייבים. זה כבר יהיה די מכובד. תפסיק לעשות עבירות, תקיים כל המצוות. מכובד, נכון? יא, ענק! אל תמציא דברים. אל תמציא תנית דיבור. אפשר לדבר. אל תדבר לשון הרע. לא, אם אני לא אדבר בכלל, אז לא אדבר לשון הרע. כן. איך חז"ל אומרים? יכול ישים אדם את עצמו כאילם, תלמוד לומר, צדק תדברו, אל תהיה אילם, דבר דברים, זה טובים. פטנטים וטריקים, בלי סוף. למה דיברנו על פטנטים וטריקים? אמונה. מה? הטבע שלו. אפשר לשבש את השכל הישר, אפשר לשבש את האמונה, אפשר לשבש את הכל. אפשר לצפות את הריאות בזפת. לא ביום אחד. לוקחים כזה, כל הריאות מזופתות. ואי אפשר לפרק. הריאות לא יודעות לפרק זפת. יודעות לפרק הרבה דברים. גם אדם יש לו דלקת, אז הוא משתעל. מוריד. קוראים לזה שיעול פרודוקטיבי. אבל זפת, הם לא יודעות. אפשר להרוס את הכל. אז אפשר גם להרוס את האמונה. אבל בישי היא טבעית, אבל הוא לא טבעי. רמב"ם שונה פרקים, פרק ב'. החולה תואם את המר מתוק ואת המתוק מר. הוא חולה במזמור, על מי שנוסע בזה, כל אוכל תתאב נפשם. יש לו מחלת ים. סיק. אין לו תיאבון. מקיא את הכל. הוא לא טבעי. האדם הטבעי מאמין בשם. אפשר להרוס את הטבע. אפשר לשחזר את הטבע. כן. איך? יש ספר שחזור הטבע האמוני, ספר הכוזרי, שחזר את הטבע. פרופסור אחד ברוסיה אמר, אסור ללמד אתאיזם לילדים מתחת לגיל 5. למה? הם לא בולעים את זה. אז זה מפתח נוגדנים. אחר כך, אחרי גיל 5, שמסוגלים להבין אתאיזם, הם לא מקבלים. מסקנה? העבירו אותו לסיביר. כי הוא אמר את האמת. יש הרב פיירמן. הוא עשה דוקטורט האתאיזם ברוסיה. האתאיזם במשנת הרב קוק. קיבל דוקטורט. היה גר פה, עשה דוקטורט. מה אכפת להם? כתוב אתאיזם. אבל אתאיזם משנת הרב קוק. כשהיינו בקיבוץ, אשתי הייתה מטפלת תינוקות. מדי פעם היה כנס מטפלות. ימי השתלמות של כל התנועה הקיבוצית. היא ישנה בחדר עם שתי מטפלות מקיבוץ השומר הצעיר, אתאיסטיות. אמרו לה, את יודעת, הילדים בגן, הם מאמינים באלה. זה טבעי אצלם. חבל שאין אל. כי זה כל כך טבעי להם. אבל אין, מה אפשר לעשות? אי אפשר לשקר. אז זה טבעי.
לא צריך הסברים. משל למה הדבר דומה? ידוע. ספר אורות התורה. אתה בא להרצאה, על מה? למה לא להתאבד? לא, לא תודה. מה, אתה רוצה להתאבד? בוודאי שלא. אז תבוא להרצאה. לא, לא, לא צריך. מה לא צריך? למה אתה לא רוצה להתאבד? לא יודע, אף פעם לא חשבתי על זה. אז ככה אתה חי לך, סטלבט, בלי להתאבד, בלי לדעת למה. לך, לך מפה ושטויות שלך. אני לא צריך הסברים. זה טבעי. אני אוהב את החיים, גמרנו. מה, זה לזה? אם אדם, הוא חולה. ומשהו מעורער אצלו. אז צריך לדבר אלי בו, אל תתאבד וזה, להשקיע הרבה כוח. אבל אדם שהוא בריא וטבעי, הוא לא צריך הסברים למה לא להתאבד. הוא גם לא צריך הסברים למה יש אלוהים, איפה יש אלוהים. זה בפנים. הוא חש. לא רגש. רגש שטויות. תמיד אני אומר רגש שטויות. שני הרבנים אמרו לי, הרגושה, תומה. זה תומה. חריפים. אני רק אומר שזה שטויות, הם אומרים, זה תומה. טוב, תומה. זה יכול לטמא לגמרי את האדם. לא אמרנו. אמרנו חוש. אני רואה את זה, זה לא רגש. זה חוש. חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש הריח, חוש הטעם, חוש המישוש, ויש עוד הרבה חושים. יש החוש השיווי המשקל באוזן. האדם יודע, בעיניים סגורות, איך הוא. חוש לדעת איפה היד שלי. בעיניים סגורות. יש עוד הרבה חושים. לפחות 19 חושים. למה אומרים 5 חושים? כי ככה אמר אריסטו, יש 5 חושים. ומה ההוכחה שלך? שיש רק 5 חושים? כי יש רק 5! טוב, טוב, טוב. זה הוכחה מדעית. חזקה. עובדה שהוכיחו שלא. יש עוד חושים. יש חוש אמוני. ספר הכוזרי. החוש האמוני. יש חושים לא רק גשמיים. יש חוש אמהי. יש חוש אבהי. כנראה יש מחמירים, יש חוש אבהי. יש חוש אמהי. יש כל מיני חושים. אז יש חוש אמוני. אבל החוש האמוני יכול להתקלקל. הכל אפשר לקלקל. הכל קלקיל. מה נעשה? יש עלילות שכל דבר יתקלקל. אבל החוש האמוני הוא חוש טבעי שיש באדם. עכשיו אנחנו עונים לשאלה השלישית. מה זאת אומרת ריבונו שלה מצווה להאמין? הרי זה מעגל קסמים. אם הוא לא קיים, איך הוא מצווה להאמין? ואם הוא קיים לזה? לא צריך לצוות. יש חוש אמוני בכל אדם. השם מצווה. אתה מאמין בשם? כן. אז השם שאתה מאמין בו, הוא מצווה אותך. להאמין שהוא הוציא אותך ממצרים. זה מה שהוא מצווה. לא שהוא קיים. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. רן, שלא היה להם ספק כלל שהיה בעולם מחויב המציאות. אבל מה שהיה מחדש להם עכשיו, הוא מצווה שאמינו בו, הוא שאמר כי מדבר בעדו, אני הוא אותו מחויב המציאות מנהיגך, והוא פירוש אלוקיך, והוא שורש המצווה הזאת, שנאמין שמאותו שאנו יודעים שהוא מחויב המציאות, ושהשכל נטוע באדם וחייב זה, ואי אפשר לחלוק עליו בשום אופן, שממנו מגיעים אלינו מצוות וזכות. אנוכי השם אלוקיך, שאתה מאמין, אומר לך תעשה זה וזה. אורחות חיים. ובזה
תקיים בלבבך הייחוד השלם, ואמין כי יהיו עיניו משוטטות בכל הארץ, ועיניו על כל דרכי איש, ובוחן לב וחוקר כליות, כי מי שאינו מאמין אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אף בנוכי השם אלוקיך אינו מאמין, ואין זה ייחוד שלם, כי זהו סגולת ישראל על כל העמים, וזה יסוד כל התורה כולה. אם אתה לא מאמין שהוא הוציא אותך ממצרים, כל האמונה הרעועה, זה לא אמונת הייחוד. כי בלי יציאת מצרים, אין סגולת ישראל על כל העמים. ומי שלא מאמין בסגולת ישראל, האמונה בשם שלו, לקויה וכולו. אנוכי השם אלוקיך, זה לא בא לחדש יש אלוהים. זה בא לחדש הוצאתיך מארץ מצרים, ולא יהיה לך אלוהים אחרים. ולא תישא, וכבד אביך ואת אמך, ושבת, לא תרצח, לא תנא. זה מה שאני מחדש לך. כמו המשל שהביא הרמב"ן, דברי חז"ל, הרמב"ן, בהשגותיו על ספר המצוות, לרמב"ן מצוות עשה א', המלך אומר, קבלו מלכותי, קבלו גזרותיי. אם אני לא מקבל שהמלך הוא מלך, אני מצפצף עליו. אז אני, שאני המלך, אני מצווה עליך זה וזה וזה וזה. אני מצווה לך להיות דביק בשם. מהו רחום אף אתה רחום. וכן הלאה. כי בזה הוא ממלא כל העולמים. זה גם יסוד התשובה. שיש דחיפה אלוקית מתמדת אל האדם. לעלות, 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 לעלות. כשהרב קוק היה בחוץ לארץ, הנוער כופר. מה הטענה של הנוער? התורה לא מוסרית. אז הוא מוכיח שהיא מוסרית. שלב, שלב, שלב. זה הספר נבוכי הדור. הגיע לארץ, אמר לו, צריך שיטה אחרת. מה? צריך להוכיח שיש אלוהים. ומי הוא אלוהים? בית שצריך לעבוד את האלוהים. זה המאמר, דת אלוקים ועבודת אלוקים. זהו. היא קודם תוכיח שיש אלוהים, אבל זה רק חצי מלאכה. אחר כך תוכיח שצריך לעבוד אלוהים. קודם תוכיח אנוכי השם אלוקיך, אחר כך תוכיח כל עשרת הדיברות. איך להוכיח? כי הם חולים. קודם צריך להסביר מי האלוהים. אתה תסביר, זה האלוהים, כן. זה. אז אני מאמין. לא ידעתי מי זה אלוהים. דעת אלוקים. וצריך לעבוד אלוהים. למה? אני אסביר לך יותר טוב מי זה אלוהים. זה אלוהים. אז צריך לעבוד את האלוהים. טוב, עד כאן היום.